אדוני היושב-ראש, אני רוצה להביע מכאן תנחומים, אדוני, גם על הפיגוע הקשה בתל-אביב וגם על הפיגוע באלון שבות, פיגוע למשפחת הנערה שנרצחה. זה לימים קשים, אבל הכנסת ממשיכה לתפקד ולדבר על התקציב שמוגש כאן, ואני רוצה לומר לך, אדוני היושב-ראש, שמעתי את הבשורה החדשה של שר האוצר: לעבוד בשביל האזרח. ספרתי כמה פעמים הוא אמר את זה. אתם יודעים כמה פעמים הוא אמר? ככה, זרקו מספר, מעל 20 פעמים: לעבוד בשביל האזרח. ואני אומרת לכם, זאת עבודה בעיניים, חברי חברי הכנסת. שר האוצר אמר שזה תקציב חברתי. אצל שר האוצר דיבורים זה כמו חול, חברי חברי הכנסת, אבל אין מה לאכול. אם היה לנו שקל על כל הבטחה ריקה של שר האוצר לפיד, מזמן כבר היינו סוגרים את הגירעון. איזה הבטחות כבר לא שמענו משר האוצר בשנים האחרונות? שר האוצר התחייב שהוא יוריד את מחירי הדיור תוך חצי שנה. הוא גם התחייב למשל לנישואים אזרחיים, הוא התחייב לפטר את הרבנים הראשיים, הוא התחייב ללמד לימודי ליבה, או שילמדו לימודי ליבה, ושתהיה תחבורה ציבורית בשבת. מה אנחנו רואים? שיש לנו כאן שר אוצר שהוא קבלן הביצוע. יש לנו שר אוצר שהוא קבלן הביצוע של האג'נדה הכלכלית הדורסנית של ראש הממשלה נתניהו, וחוץ מהבטחות ריקות לעבוד בשביל האזרח, הוא לא משנה כלום, הוא לא עושה כלום. ועכשיו, אדוני שר האוצר, אתה מדבר על תקציב חברתי, על התחלת התיקון. איך הוא קרא לזה, התחלת התיקון? איזה תקציב חברתי? באמת, אני חוזרת על זה, אם היה לנו שקל על כל התחייבות של שר האוצר לתיקון, לתקציב חברתי, כבר מזמן היינו סוגרים את הגירעון. אז איך בכלל, ומאיזה יום אני שומעת אותו מדבר כאן על תוספות לבריאות, לחינוך ולרווחה? רק לפני כשבוע ועדת הכספים הצביעה על קיצוץ רוחבי בתקציבי המשרדים האלה בגובה של כ-2 מיליארד שקלים. אז על מי אתה חושב בדיוק כשאתה עובד, כשאתה מתפאר בהגדלת תקציבי החינוך והבריאות, תקציבים שגדלים מדי שנה באופן אוטומטי כדי לעמוד בגידול הטבעי של האוכלוסייה? הוא הסביר לנו כאן עכשיו שהיה גידול בתקציבי הבריאות. היה גידול באוכלוסייה, אז יש מנגנון אוטומטי. הרי קיצצו 2 מיליארד שקלים קיצוץ רוחבי, והקיצוץ הזה הוא קיצוץ פלט, והוא בבסיס התקציב, והוא יהיה גם בתקציב הבא באופן הזה. חברי חברי הכנסת, הרי כל הקיצוצים האלה בכלל ביחס לתקציב הכללי, לא רק שלא יהיה גידול משמעותי בתקציבי המשרדים וההוצאה לאזרח תישאר נמוכה ביחס לממוצע למדינות המערביות, כל ההצהרות האלה על הגדלת התקציבים החברתיים, מדובר כאן בזריית חול מכוונת בעיני הציבור. זו זריית חול מכוונת. שר האוצר לפיד סומך על הזיכרון הקצר של הציבור. אני רוצה לצטט לכם מתוך דף הפייסבוק של שר האוצר לפיד, מה הוא כתב שם לפני כחצי שנה. הוא כתב כך, אני מצטטת: יישום חוק יום לימודים ארוך עד השעה 16, הקטנת כיתות הלימוד, הגדלת התמיכה לתלמידי הפריפריה ב-26% בתקצוב דיפרנציאלי, חיוב לימודי ליבה. ואני שואלת אתכם, חברי חברי הכנסת, הרי התקציב ששר האוצר הביא לכאן היום דוחה את יישום חוק יום לימודים ארוך בחמש שנים, הוא מקצץ קיצוץ עמוק בתקציב החינוך, וגם כל התוכנית הזאת, כל ההתחייבות הזאת ללימודי ליבה, נגנזה יחד עם יתר ההבטחות של שר האוצר. עוד אזכור ככה לדברים ששר האוצר אמר. אבא שלי היה אומר, לדבר זה בחינם. לדבר זה בחינם. בנאום בפני סטודנטים במרץ 2013 אמר שר האוצר, ואני מצטטת: גם אני מאמין, הוא אמר, שהגיע הזמן לקצץ בתקציב הביטחון ולהעביר את הכסף לשירותים החברתיים. אז אני שואל את חברי חברי הכנסת, איפה ההצהרה הזאת היום כשהוא מגיע לכנסת והוא מגיש לנו את התקציב שמשועבד כולו למערכת הביטחון? תראו מה קורה כאן, איך שר האוצר ממש נופל שדוד לנוכח האיומים של מערכת הביטחון. חסר לו, חסר לו. אני ניסיתי לראות איפה זה השריר הזה, ניסיתי לחפש איפה השריר הזה, שריר האומץ,
חסר לו שריר האומץ שמאפשר להתייצב מול הממסדים הגדולים, בעיקר מול הממסד הביטחוני, ולהגיד להם לא. שריר האומץ, ניסיתי לחשוב, אולי זה פה, אולי זה משהו, לא מצאתי את זה אצל שר האוצר. לא היה לו את האומץ להתייצב בפני מערכת הביטחון, לא בפני הממסד המתנחלים ממשיכים להעביר כסף להתנחלויות, לא בפני בעלי ההון ולא הורידו להם את הפטורים. אז איפה שריר האומץ? מה עושה שר הביטחון בתקציב הזה? הוא הופך את מדינת ישראל, חברי חברי הכנסת, לצבא שיש לו מדינה ולא למדינה שיש לה צבא. מי שהיה מקצץ בתקציב הביטחון היה הופך את היוצרות. ושלא נדבר על ההבטחות שלו, איך הוא אמר? הוא עמד כאן כזה בפעם הקודמת, במין דיבור כזה, חצי שקט כזה, התפקיד שלנו לדאוג, לזה אני מצטטת, שלא יהיה במדינת ישראל אפילו ילד רעב אחד. אנחנו עוד לא שם, הוא המשיך להגיד, אבל אנחנו בדרך, ואנחנו נקיים את מה שהבטחנו, ואם נצטרך עוד משאבים כדי למנוע רעב מילדים, יהיו עוד משאבים, כי זו חובתנו. חברי חברי הכנסת, איפה המשאבים אלה היום כשקוברים את המלצות ועדת אלאלוף כדי לתת עוד כסף בתקציב הביטחון? ואני מסיימת, אדוני. חברי חברי הכנסת, אין שום דבר חברתי בתקציב הזה. אין שום דבר חברתי. מרצ הגישה תוכנית חלופית, תקציב חלופי, שמראה שאפשר גם אחרת. אנחנו אומרים איפה יש כסף וממה צריך לקצץ ומה צריך לעשות, ואנחנו חושבים למשל שאפשר לפתוח 800 מעונות יום, להכיל יום לימודים ארוך, להפעיל תחבורה ציבורית בשבת, להרחיב את סל הבריאות, אפשר לעשות הרבה דברים, אבל בוודאי שלא עם התקציב הזה שהוגש לנו כאן. תודה רבה, אדוני.